טוב, עכשיו אנחנו עם האמירה המקוממת של שר התיירות חיים כץ, שאמר אתמול כי מחירי החופשות בארץ מאוד יקרים, והבריחה של ישראלים לחול מובנת. מצטרף אלינו מנור זלצר, בעלים של הצימר חלון לגלבוע בקיבוץ בית אלפא, גם מילואימניק שעשה יותר מ-250 ימי מילואים. אהלן, בוקר טוב. בוקר אור. ספר לנו על הצימר שלך, ספר לנו עליך. מנור, בן 41, אני מקיבוץ בית אלפא, בן המקום. צימר חלון לגלבוע הוא צימר נחמד, קטן, יחיד, לא מתחם, מתאים לזוגות, משפחות קטנות, מפנק לגמרי, מרווח, חצר בחוץ, מרפסת, הנה רואים, ג'קוזי כיפי, מאובזר לחלוטין, וצמוד להכל, עמק המעיינות, פארק המעיינות, ההר הגלבוע, 30 מטר פה ממני, וטבע, בעיקר טבע. איפה עשית מילואים? כל המלחמה? זהו, אז חטיבות כל הזמן השתנו לנו. המג"ד שלי, מעוז שוורץ, הוא כל פעם שהחטיבה שלנו יצאה מעזה או לא רצתה להיכנס, אז הוא העביר אותנו חטיבה. אז בעיקרון אני בגדוד 7007 של חטיבה 16 עכשיו, ובמהלך המלחמה באמת אני קצת מבולבל עם החטיבות, כי כל פעם עברנו. אז עזוב חטיבות, עשית בעיקר עזה, אתה אומר, נכנסת ויצאת מעזה. נכון, כן. בסדר, נו, מלחמה כמו הרבה מאוד חיילים, והצימר הצליח לתפקד בזמן המלחמה, או שמלחמה ולא באו תיירים בכלל, ואתה לא יכולת לדאוג? זהו, אז בסבב הראשון היו לי בכלל מפונים מאילון. בבית אלפא, חצי מקיבוץ אילון היו בבית אלפא, אז אצלי בצימר היו מפונים מאילון בחודשים הראשונים, ואחר כך דשדוש כזה, היו ולא היו, כשהייתי חוזר, אז לפעמים הייתי מעסיק מנקה שתעזור לי, חברה של המשפחה. אז מסתדרים מה שנקרא, אבל כן, היו הרבה פעמים שהיה חלש יותר. ועכשיו, כשהמלחמה נגמרה, באים יותר אנשים, מגיעים? זהו, זה קצת, בצימר שלי אין כל כך שגרה, כי פתחתי אותו ב-2019, ושנה ראשונה זה שנת הרצה. ואז קורונה, ואז מלחמה, בקיצור עוד לא התחלת בכלל. בדיוק, אז כאילו אין לי שנה בייסליין שאני יכול להגיד שהיא נורמלית, אבל עכשיו ספציפית חורף זה עונה חלשה באופן כללי בהרבה מקומות. אני לא יודע, חורף אצלכם בגלבוע יפה מאוד, אז אני חושב שזו עונה מעולה. אתה שומע אתמול את השר חיים כץ אומר שהחופשות בארץ יקרות מאוד, והוא מבין את מי שנוסע לחוץ לארץ. מה אתה חושב על זה? מה אתה משיב על זה? אתה מוכן לזה? ככה. אז דבר ראשון אני אגיד כצרכן, המחירים באמת גבוהים, וזה מקשה על ספונטניות, וזה באמת שוקלים פעמיים אם לצאת לחופשה. אבל כבעל צימר, אנחנו בחלון הגלבוע פה אני לא מעלה מחירים, אני לא גובה דמי ביטול, אני לא לוקח מקדמות, אני באמת אני עושה הנחות למילואימניקים, גם אני באמת משתדל לשמור על מחירים נורמליים של כמה מאות ללילה נניח, דברים כאלה ולא אלפים. עכשיו, חיים כץ, מה שקומם אותי לפחות, זה המסר שלו בעצם היה סוג של מפלג, או סוג של איום עקיף. הוא שר התיירות שסוג של איים באופן עקיף על התיירות. כלומר, אם לא תורידו מחירים, אז אני מעודד את האזרחים ללכת למקום אחר. עכשיו, קשה לי ששר התיירות בעצם נלחם נגד התיירות, זה דבר אחד. אבל, כמילואימניק, מה המהות של מילואים? מילואים זה בעצם כשצריך אז באים. להילחם על הבית, להילחם על מה שיש לנו. לא לברוח לחול, לא ללכת לשום מקום. וכששר התיירות שלי אומר, אם יקר לכם תלכו ליוון, יש משהו מאוד, מאוד שגוי במסר, בערך שעומד מאחורי האמרה הזאת, של אל תילחמו, אל תעבדו על הבעיות שיש לנו פה, פשוט תלכו למקום אחר. אז לא להילחם לשנות. אז באופן עקיף, הוא בעצם יוצא נגד תיירות. וכמילואימניק, מי שנלחם על הבית, אני חושב שזה חוסר אחריות. והוא שר התיירות.
הוא לא יכול לעודד אנשים לצאת החוצה. אני חושב שזה מאוד בעייתי מה שהוא אמר. תגיד, אני יכול לשאול אותך, מנור, כמה עולה לילה אצלך ממוצע? כאילו אם עכשיו אני מתקשר, מה אתה אומר לי? עכשיו? כן. בעונה הזאת זה בערך 600, 650, 700, זה תלוי כמה אנשים, זה תלוי אם זה סופש או אמצע שבוע, בדרך כלל סופש זה ב100 שקל יקר יותר באמצע שבוע, אבל זה האזור, אם אתה זוג, אז זה יכול להיות 700 שקל ללילה, 650, ואני תמיד אומר שזה לא כולל מע"מ, אבל בסוף אני עושה שזה המחיר עם המע"מ. חמוד אתה. כי אתה יודע, אני מכיר קצת מחירים, קודם כל זה לא יקר, גם בעולם המלונאות והצימרים, ואתה לא היחיד, לא כולם לוקחים פה סכומי עתק. תראה, אני קיבלתי את ההטבת חופשות הזאת, את הכרטיס אשראי, את הפייטר, שזה כמה אלפים טובים. עכשיו, אשתי חיפשה חופשה, והיא מצאה חופשה של 2 לילות ב5,000 שקל. וזה כאילו, זה לא הכסף, זה יותר העיקרון, שזה המון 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 כסף, שזה נכון, זה קשה, אבל עדיין לא צריך ללכת למקום אחר. לא צריך לאיים על המלונות, או עלינו, בעלי הצימרים. צריך לעשות משהו עם המחירים, צריך לעשות משהו עם תמריצים, אני לא יודע, אני לא באמת מבין בזה. אבל לברוח זה לא התשובה. לא, לברוח זה אף פעם לא התשובה, כי אז נהיה כולנו בבעיה. אבי, אתה רוצה להגיד משהו? כן, אני מרגיש חובה אפילו. יש לי בן מנהל מלון, ואני יועץ, אני עושה גילוי נאות, אני יועץ של התאחדות המלונות, ובאמת לפעמים זה מאוד יקר, ואני אגיד לך למה. לשר כץ, זה המיסוי והכשרויות, וכמות משגיחי הכשרות במשמרת, וזה ההבטחה החמושה שהיא חובה, וזה הארנונות שלא ויתרו עליהם במלחמה ובקורונה, וזה העובדים שלא רוצים לעבוד, ועל כל עובד זר אתה משלם אגרות. אילת מוחזקת על ידי עובדים ירדנים, אחרים פיליפינים. זה העובדה שבמלון, גם אם אין לך בבית, אתה מצפה שלך ענבים ואננס ותפוח יפה ואגס יפה וסלמון מושן וכן הלאה, ולמרות הכל, המוצר המלונאי הוא יותר רחב, יש ב5,000 שקל לשתי לילות, ואני אומר לכם שבמלון של הבן שלי בלב תל אביב, באמצע השבוע, ובמלונות אחרים, 600 שקל לזוג, 750 שקל לזוג, עם ארוחת בוקר. לכן המוצר המלונאי יש גם כזה וגם כזה וגם כזה, והשרים של הממשלה, במקום לשלוח אותנו ליוון או למקומות אחרים, צריכים לעזור, להוריד את העלויות, להקל ולהפנות את התיירים לנפוש במדינת ישראל. תשמעו, אני חושבת שיש פה שאלה יותר עקרונית, והשאלה היא מה תפקידה של ממשלה. אם תפקידה של ממשלה זה כמו שסמוטריץ' עכשיו שולח אותנו לקרנות באלי אקספרס, במקום לעודד את הכלכלה המקומית ולהוריד פה למשל את המע"מ, שתכף נדבר עליו, או לאפשר לנו לצרוך בתוך ישראל בצורה טובה יותר, או אם שולחים אותנו לנפוש ביוון, או שמעודדים אותנו לנפוש בישראל, וככה להניע את גלגלי הכלכלה המקומית. בהקשר הזה הם לגמרי יכולים ללמוד מטראמפ שמעודד בצורה מאוד מאוד אגרסיבית את הכלכלה האמריקאית בתוך הבית. יש פה פרקטיקה מקובלת בממשלה הזאת של תמיד להאשים את הציבור, להאשים את האחרים. אז עכשיו מאשימים את המלונאים ושולחים את הציבור לנפוש בחוץ לארץ. אני זוכר עוד את הימים האלה שממשלת ישראל עשתה קמפיינים בחוץ לארץ בכדי לעודד תיירים מחול להגיע לארץ. אני מבין שעליהם כבר ויתרו, כי אותם שולחים ליוון. שנייה, לא, כי אם אותנו שולחים ליוון, אז גם אותם ישלחו ליוון. מה אתה חושב? זה הרי אותו דבר. אנחנו לא זה. והדבר האחרון שאני אומר, התפקיד של הממשלה הוא לפתור את הבעיות האלה, ולא לספר לנו שיש בעיות ולשלוח אותנו לשבור את הראש במקום אחר. טוב, מנור. אנחנו נבוא. הכי חשוב, נבוא ותודה. תודה על המילואים, תודה על הציונות, תודה על השכל הישר, תודה. שמחה רבה, אחלה בוקר. רגע, רק תגיד איך קורה, לפני שאתה נפרד, איך קוראים לצימרים? רגע, יש מלא צופים בבית שאולי רוצים לבוא, תגיד לאן, מה הם מחפשים? שם, טלפון. צימר חלון לגלבוע. או, הנה. צימר חלון לגלבוע, בקיבוץ בית אלפא, בעמק המעיינות. אתם מוזמנים בשמחה רבה. יאללה, חברים, בבית. צאו לשם, אני בטוח שאם תבקשו, יסדר לכם גם סופלקי וצסיקי. תודה, מנור. לא, בכל זאת, תעשה להם יוון בבית אלפא. אנחנו יוצאים להפסקה, אחריה ממשיכים בסיכום שנת 20.